שלום לכם וברוכים הבאים להרצאת המבוא לקורס ניהול קרמי. אני שמחה שאתם איתי ומודה לכם. אני קוראת להרצאה הזאת לדעת את הסיבה האמיתית, משום שאני עוסקת הרבה בסיבה ותוצאה בהרצאה הזאת. וזה נושא שהוא מאוד חשוב להבנה של הניהול הקרמי. אז מי שמדברת אליכם כאן זאת אני, קוראים לי דניאלה פורת פנסו, והניהול הקרמי שינה את חיי מן הקצה אל הקצה. אז אני אספר על עצמי, כי אני מאמינה שהדוגמאות הכי טובות הן מהחיים. אז זאת אני, ככה אני נראית, שאני שמחה בסמלה האדומה שלי. אני חיה ביפתח, נשואה ואם לשניים. הבן שלי ברק הוא בצבא כרגע, הוא בן 20 וחצי. הבת שלי יעל, בכיתה י"ב, בת 17 וחצי. אני במקצוע שלי, נכון להיום, אני מאמנת אישית וזוגית. אני מורה ואני מרצה. בקריירה המקצועית שלי רבת השנים עסקתי במשאבי אנוש, וזה גם חלק מההרצאה היום, כי אני מתייחסת גם לנושאים של תעסוקה. אני הכי אוהבת ללמד את מה ששינה את חיי במהות, וזה הנושא שלנו היום, ניהול קרמי. וחשוב לי קצת לתת לכם דוגמאות איך השתנו חיי מן הקצה אל הקצה. אז קודם כל, ברמת הכעס והעצבים, לעומת מי שהייתי פעם, היום מאוד מאוד קשה לעצבן אותי. אני כמעט ולא כועסת, אני לא רבה עם אנשים, וזה משאיר לי המון מקום לאהבה. זה באמת בא אחד על החשבון השני, ואני חווה את זה בחיים שלי. כמובן שזה מאוד משפיע על הסביבה. אני מסוגלת לשמוח יותר, להיות בשמחה וגם לשמח אחרים. כשנלמד את הקורס אנחנו נבין כמה שמחה היא משמעותית עבורנו בפיתוח ובשיפור החיים שלנו. הזוגיות שלי טובה, היא יציבה, היא מתפתחת, וזה מאוד לא מובן מאליו עבורי, משום שהיא לא הייתה סוגה בשושנים מההתחלה. האימהות שלי הרבה יותר טובה היום ממה שהייתה פעם, היא אימהות מעצימה, גם את הילדים שלי וגם אותי. מערכת היחסים בינינו היא מאוד טובה ופתוחה ורגועה. יש לי עסק שפתחתי אותו לפני 2 שבו אני באמת, כמו שאמרתי, אני מאמנת, אני מלמדת, אני מרצה. אני עושה באמת רק את מה שאני אוהבת, ואני גם מרוויחה מזה יותר ויותר כסף עם הזמן. ואני כן מייחסת את זה לאיך שאני חיה, לניהול הקרמי. כשאני אומרת אני מצליחה לאכול פחות, זה יכול להיות שזה נשמע לאנשים מצחיק, כי מה הבעיה לאכול פחות? אבל אם אתם מסתכלים על התמונה אפילו ורואים את הגוף שלי, אפשר להבין שאני אדם שיש לו אישו עם אוכל. ככל שאני מתפתחת עם השנים, אז אני מסוגלת לאכול פחות ופחות באטרף ולשלוט יותר במאוויים שלי, ואני גם את זה מייחסת לדרך שבה אני חיה. אני פחות נבהלת ואני פחות דואגת. אם פעם הייתי נכנסת לחשבון הבנק שלי וכמעט הייתי חוטפת התקף לב, לא משנה מה היה בו, תמיד זה היה מאוד מלחיץ אותי. או אם היו מתקשרים מהבית ספר של הילדים, היה לי תמיד עצירת נשימה. היום אני חווה את זה פחות. אני פחות נבהלת ממה שקורה, ואני גם פחות דואגת למה יהיה בעתיד. אז החיים שלי השתנו, ואני מזמינה אתכם גם לעשות את השינוי. אז בואו ניגש ככה, נשים מה שנקרא את הידיים במנוע, ונבדוק מהי הסיבה האמיתית למה שקורה לנו בחיים. מה הסיבה האמיתית למינוס שלנו בבנק? מה הסיבה לכך שאנחנו לא מרוצים בעבודה ושאנחנו מרגישים תקועים? אתם מכירים את ההרגשה הזאת שאנחנו לא הולכים לשום מקום, או שאנחנו באותה עבודה כל החיים ולא טוב לנו ואנחנו רוצים לזוז, או שאנחנו לא מצליחים להתקדם בעבודה, או שיש לנו עסק והוא לא עושה את הפריצה, או שהוא עשה פריצה ועכשיו הוא תקוע באיזושהי ישורת שאני לא מצליח לצאת ממנה. וזאת היא סוגיה מאוד רחבה, ושנוגעת כמעט לכל אדם בעולם המערבי, זה הנושא של שקט ושלווה. רוב האנשים שמגיעים אליי גם לאימון, גם לשיחות, מדברים על המקום הזה שאין להם שקט, שהם לא רגועים. מה הסיבה לזה שאין לנו שקט ושלווה בחיים שלנו? ומה הסיבה שאנחנו לא עושים שום דבר עד הסוף? שאנחנו עטופים במיליון משימות וריבוי דברים שאנחנו צריכים לעשות,
ושום דבר אנחנו לא עושים עד הסוף, או שום דבר אנחנו לא עושים כמו שצריך. ואנחנו מרגישים מבולבלים ואבודים. אז מה הסיבה לכך? אז בואו נעשה תרגיל ביחד. תרגיל של נבדוק את התפיסות שלנו, והאם הן עובדות. וניקח משהו שאנחנו רוצים בחיים שלנו, או לפחות חלקנו, כי לא כולם רוצים את אותם דברים, וזאת תהיה, הדבר הזה שאנחנו ניקח כדוגמה, הוא יהיה איזושהי תוצאה. מה זה תוצאה? כל דבר שאנחנו רוצים בחיים הוא תוצאה. זאת אומרת, אם אני רוצה שיהיה לי הרבה כסף, זו תוצאה בחיים שלי. אם אני רוצה אהבה או זוגיות, זו תוצאה שאני רוצה בחיים. אותו דבר עם עבודה, אותו דבר עם שקט ושלווה שכבר דיברנו על זה. אז אנחנו ניקח איזושהי תוצאה בחיים שאנחנו רוצים, ונבדוק סיבות. או במילים אחרות, אנחנו ניתן עצות. ועצות כולנו מאוד מאוד אוהבים לתת. גם כי אנחנו רוצים לעזור, באמת. אנשים מאוד מאוד אוהבים לעזור. וגם כי אנחנו אוהבים להגיד מהניסיון שלנו דברים. כשאני עושה את התרגיל הזה בכיתה, כל הידיים מורמות. כולם רוצים לתת עצות. ואנחנו נותנים את זה תמיד מהניסיון שלנו. אני בטוחה שמי שמקשיב לי כרגע הוא לא נולד אתמול, אלא שהוא כבר צבר כמה שנים. זה יכול להיות עשרות שנים אפילו של ניסיון מהחיים. ואנחנו נותנים עצות מהניסיון שלנו. זה נושא שאני רוצה לתת כדוגמה, שהוא מופיע אצלי לפחות בחיים הרבה, כי אני עוסקת בנושא תעסוקה. הייתי המון שנים מנהלת משאבי אנוש. כשהיו מגיעים אליי אנשים לראיון, הרבה פעמים היו אומרים לי, דניאלה, אני רוצה לעבוד במקום עבודה עד הפנסיה. אני רוצה לעבוד אצלכם. אני לא רואה את עצמי זז, ואני רוצה מקום עבודה שנעים לי בו. אז אני רוצה תוצאה בחיים שלי, שאני גם נהנית ממקום העבודה שלי, וגם אני שומרת עליו לאורך זמן. ואנחנו נבדוק, אנחנו נעשה פה איזושהי בדיקה של כל מיני עצות, תשובות אפשריות שאנחנו יכולים לעשות בשביל להחזיק במקום עבודה. קודם כל, עצה מצוינת. תמצא משהו שמתאים לך בצורה מדויקת. כלומר, גם תכיר את עצמך, תדע מה טוב לך ומה אתה טוב בו. תחפש מקום עבודה שמתאים לזה. גם כשאתה מוצא משהו שנראה לך מתאים, תעשה שם בדיקה. תבדוק מי הבוס, מה התרבות הארגונית של הארגון. תעשה מה שנקרא סקר שוק. זה עצה מצוינת. תברר טוב טוב. זה הנושא של הדיוק. גם כן. תברר באמת מי הולך להיות המנהל שלך. ותחשוב חיובי. תחשוב חיובי זאת עצה שהרבה אנשים נותנים אותה, ויש בה משהו. אתה כבר במקום עבודה, קצת לא נוח לך, קצת התעצבנו עליך, קצת אתה התעצבנת, או את, אני סתם אומרת את זה בלשון זכר, תסלחו לי, נשים, זה גם לנשים. תחשבו חיובי. כל מקום שאתה נמצא בו, תחפש את הדברים הבסדר שבו ולא את חצי הכוס הריקה. זה יעזור לך להישאר במקום עבודה וגם להיות מרוצה. לא כל דבר שהבוס שלך אומר, או הבוסית, צריך לקחת ללב ולהתעצבן וללכת הביתה ולקטר ולקטר. לא צריך להתרגש, בסדר. אז הוא אמר, אז הוא קם על רגל, לא יודעת מה, על צד שמאל הבוקר. אל תתרגש, זה ישאיר אותך שמה, זה ישאיר אותך מרוצה, ואתה תישאר שם לאורך זמן. עצה מעולה. הנושא החברתי במקום עבודה הוא מאוד מאוד משמעותי, נכון? אם יש לנו חברים טובים וכיף לנו ככה לצאת לסיגריה מדי פעם, ללכת לאכול ארוחת צהריים ביחד, שיהיה לנו נעים, שאנחנו באים בבוקר, אפילו אנחנו מתחבקים עם העובדים שאנחנו עובדים איתם, וזה משהו שבהחלט יכול להשאיר אותנו במקום ולגרום לנו הנאה. ודבר אחרון, שהוא מאוד מאוד נוכח בתפיסה של אנשים את המיקום שלהם בעבודה ואת האפשרויות קידום שלהם, זה הנושא של כמה אני משקיע, ויתרה מכך כמה אני מראה לבוס שלי ובכלל לסביבה שלי שאני משקיע. כלומר, כמה אני עושה יחסי ציבור. הרבה אנשים חשים שהם נורא משקיעים, אבל הם לא יודעים כל כך להיות פוליטיקאים, ולכן מישהו אחר מקודם, או שהם לא מצליחים להחזיק את מקום העבודה כי לא יודעים כמה הם טובים. אני בטוחה שכל אחד ששומע את זה פה מכיר את זה מהניסיון שלו, או מכיר אנשים כאלה, או אנשים שבאמת נורא יודעים לעשות לעצמם יחסי ציבור. אז הנה, יש לנו פה מספר עצות ממש טובות, ואנחנו נעשה עליהם עכשיו בדיקה. אלה הנחות בסיס
שאנחנו נבדוק האם הן עובדות או לא. לפחות חלק מהן. ניקח דוגמה. ואנחנו נעשה את זה ב4 שאלות מאוד מאוד פשוטות מהלוגיקה הבודהיסטית. או מהלוגיקה בכלל, זה מדבר לכל אדם, זה לא כל כך חשוב מאיפה זה. בואו ניקח את אחת העצות. העצה הראשונה שנתנו, שאני בעצם נתתי, זה בוא תדייק. תלמד את עצמך, תדע במה אתה טוב ובמה אתה לא טוב. ותדייק את מקום העבודה שנראה לך שהוא יתאים לך. אז אני שואלת שאלה ראשונה, האם יש אנשים שמדייקים מאוד בחיפוש שלהם? הם גם מאוד מאוד שואלים את עצמם את כל השאלות. מה נעים לי, מה נוח לי, כמה אני רוצה לנסוע, איזה סביבת עבודה אני אוהב, מה מתאים לי ואיך, במה אני טוב. והם גם מאוד מאוד בודקים את מקום העבודה. והאנשים האלה, האם אתם מכירים אנשים כאלה שמוצאים עבודה טובה לאורך הזמן? כן, התשובה היא כן. הרי נתנו את העצה הזאת, אז זה עובד. השאלה השנייה, האם יש אנשים שעושים את כל הבדיקות האפשריות ומאוד מכירים את עצמם ומאוד יודעים מה מתאים להם ועדיין לא מחזיקים מעמד בעבודה ולא מרוצים בה? בוודאי, זה גם יכול לקרות. האם אתם מכירים את האנשים האלה, או האם לכם קרה פעם בחיים שבכלל לא בדקתם? לא שאלתם שום שאלות, הייתה איזו מודעה, הלכתם לרעיון, לא הכרתם את החברה, לא ידעתם מי הולך להיות המנהל שלכם והתקבלתם. ומה זה סבבה? מה זה אתם נהנים מהעבודה ומחזיקים לאורך שנים בעבודה הזאת? ולא דייקתם ולא חיפשתם ולא בדקתם וכלום. התשובה היא כן, זה קורה לגמרי. ושאלה אחרונה, מנחשים? האם יש אנשים שלא מדייקים, לא בודקים, לא שואלים שאלות, לא שום דבר, ובאמת לא מחזיקים מעמד בעבודה ולא נהנים בה? בוודאי. נשאלת השאלה, האם אני צריך או צריכה לחפש משהו שמתאים לי בצורה מדויקת, ולבדוק ולעשות מלא בדיקות ושאלות? אולי כן, אבל לפעמים זה עובד, ולפעמים לא. אז מה נכון? אז מה אני כן צריך לעשות? ואנחנו נבדוק עוד עצה, עוד תשובה עם אותן 4 שאלות פשוטות, ונרוץ על זה קצת, אוקיי? כי הבנתם כבר את הרמז. בואו ניקח את ההנחה הזאת שהיא באמת מאוד מאוד נפוצה. אם אתה משקיע ובאמת עושה את העבודה שלך טוב, אבל יותר מזה אתה גם מספר לכולם, גם לבוס שלך וגם לכל הסביבה שאתה משקיע, בטוח אתה תישאר במקום עבודה, תהנה ממנו והכל יהיה נפלא. אז האם יש אנשים שעושים את זה? אתם מכירים את האנשים האלה שהם באמת עובדים טובים, אבל גם מאוד מאוד עסוקים בפוליטיקה ארגונית, ומספרים פה ויודעים לעשות מצגות ולהראות כמה הם נפלאים ונהדרים. האם יש אנשים כאלה שבאמת נשארים הרבה זמן באותו מקום ונהנים ומתקדמים? כן, כן, כולנו מסתכלים עליהם וקצת מתעצבנים עליהם לפעמים, אבל כן. האם יש אנשים שעושים את אותו דבר, הם מאוד משקיענים, הם באמת נותנים את כל הלב שלהם, והם גם מאוד מאוד עוסקים בפוליטיקה ארגונית, ומספרים על עצמם ואומרים וזה, ועדיין הם לא ממש נהנים וגם לא נשארים, ולפעמים אפילו מפטרים אותם? כן, כן, יש לנו קצת שמחה לעד כשזה קורה. אז מי שזה קורה לו, השמחה לעד הזאת, אז מהר להיפטר ממנה. אנחנו נלמד את זה בקורס. למה אנחנו לא רוצים לשמוח לעד? שאלה שלישית, אתם כבר מבינים את הפואנטה? אם יש אנשים שלא משקיעים בכלל וגם לא מספרים על זה לאף אחד, ועדיין נשארים ונהנים והכל בסדר, הם אנשים שקטים, אבל כן, הם גם לא ממש משקיעים. יש כאלה שהעת נופלת להם ב4 והם הולכים הביתה, כי יש להם חיים אחרים, ועדיין הם נשארים במקום העבודה שלהם וגם נהנים לבוא. ובסוף השאלה האחרונה, האם באמת יש אנשים שלא משקיעים, לא מספרים על זה לאף אחד ולא נשארים במקום עבודה? בוודאי, בוודאי. אז אני צריך להשקיע או לא להשקיע? כאילו, אני צריך לספר על זה, על עצמי ולעסוק בפוליטיקה ארגונית או לא? אולי, לפעמים זה עובד ולפעמים לא. אז מה הסיבה האמיתית? איך זה שאני אשאר בעבודה לאורך זמן ואיך אני אענה? ואני רוצה לבדוק ברשותכם עוד תוצאה נוספת לנושא שכבר דיברנו עליו שהוא מאוד מאוד כאוב, זה הנושא של הרוגע ושלווה. ויש לנו לרובנו חוויה כזאת, לפחות בתקופות מסוימות בחיים שלנו, שהראש שלנו פשוט מתפוצץ ממחשבות, ממתח, מדאגות, וכל הזמן אנחנו חסרי שקט. אז מה הסיבה לכך?
או מה האפשרות, או מה התוצאות שיביאו לי שקט ושלווה. סליחה, התכוונתי לסיבות, אוקיי? ואנחנו ניתן פה עצות. אנחנו נורא אוהבים לתת עצות, ואני בטוחה שכל חבר שיבוא אליכם ויגיד, תקשיב, אני מה זה עמוס ומה זה טרוד, אתם ישר תיתנו לו עצות, ואנחנו נבדוק את העצות האלה. למשל, אנחנו אומרים, אני הרבה פעמים אומרת לחברה שלי, או שהיא אפילו אומרת את זה לעצמה, אני חייבת לצאת לחופשה. במקום מנותק, שאני לא אהיה עסוקה בטלפונים, ולא בעסק שלי, ולא בעבודה שלי, ולא עם הבן זוג שלי אפילו. אני רוצה חופש. שם אני אהיה רגועה. אוקיי? עצה שאתם מכירים בטוח. עצה נוספת שאנחנו תמיד אומרים את זה לילדים שלנו ופחות לנו, זה הנושא של להפחית את מספר המסכים שאנחנו עסוקים בהם. אוקיי? טלפונים, מחשבים, טלוויזיה, כל דבר שהוא. אוקיי? ככל שאנחנו מפחיתים, ההרגשה שלנו היא שאנחנו יותר רגועים. אוקיי? אם אנחנו נפחית ופחות נתעסק ברשתות חברתיות, ופחות נתעסק בקבוצות וואטסאפ, ופחות נראה טלוויזיה, נהיה יותר רגועים. עצה מצוינת לכל הדעות. מסאז', ספא, משהו לנפש ולגוף, אוקיי? אם אנחנו נטפל בגוף שלנו ובנפש שלנו, נהיה יותר רגועים. עצה מצוינת. שינה, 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 שינה. אדם שישן יותר הוא רגוע יותר. אז בואו, תשני קצת יותר, תלכי לישון קצת יותר מוקדם, לא ב-12:00 כל לילה, ולקום ב-6:00 בבוקר עם הילדים. בואו נלך קצת יותר מוקדם לישון, בטוח תהיי יותר רגועה ככה. או, הגענו לעניין המחשבות. בואי תחשבי מחשבות רגועות. תחשבי על החוף הזה בזנזיבר עם החול הלבן והמים הכחולים, ועל הארסל בין הדקלים, ותחשבי על הריח של התינוק שלך, או תחשבי על החיבוק עם הבן שלך. ככה תרגעי. ככה תהיי יותר רגועה אם תעסקי במחשבות רגועות. תחבקי הרבה את מי שאת אוהבת. חיבוקים הם מאוד מאוד מרגיעים. אתם מכירים את זה שאומרים שזמן של חיבוק הוא 20 שניות לפחות? זה דרך אגב מאוד מאוד נעים. תנסו את זה פעם. תספרו 20 שניות לחיבוק. זה מאוד מאוד מרגיע. אוקיי? הנה, גם אני נותנת לכם פה עצות. ואני רוצה לבדוק, כמו שאתם מכירים אותי כבר בכמה דקות שאנחנו משוחחים, שאני רוצה לבדוק שוב את זה מבחינה לוגית. אז אנחנו נבדוק את ההנחה שאם אנחנו יוצאים מדי פעם או מקפידים באמת לפרגן לעצמנו חופשות במקומות רגועים ומנותקים, אנחנו נהיה אנשים יותר רגועים. ואנחנו נבדוק את זה. אז קודם כל, האם אתם או אנשים שאתם מכירים שבאמת יודעים לפרגן לעצמם מדי פעם, איזה חופשה כזאת בזנזיבר ישר עולה לי בראש, אני לא יודעת למה, אני לא הייתי שם אף פעם, אבל זה הדמיון שלי של החולות הלבנים והמים הכחולים והשקט האינסופי. אז אם אני אצא לפחות פעמיים בשנה למקום כמו זנזיבר, אני אהיה יותר רגועה. אתם מכירים אנשים כאלה שהם רגועים יותר כי הם יוצאים לחופשות? בוודאי שאתם מכירים. אולי זה אפילו אתם. האם אתם מכירים את האנשים האלה שהם באמת, גם יש להם כסף, גם יש להם רצון לצאת לחופשות ומפרגנים לעצמם חופשות ובאמת נחים והולכים לכל מיני יוגות בחופשות האלה וכדומה וכדומה. והם עדיין לא רגועים בכלל, ואנשים חסרי מנוח לחלוטין? בוודאי שכן, בוודאי. האם אתם יכולים לחשוב על האנשים שגם אין להם זמן, גם לא תמיד יש להם כסף, וגם זה לא ממש בראש שלהם לצאת לחופשות בזנזיבר. והם עדיין אנשים מאוד מאוד רגועים? בוודאי. אני מכירה כאלה. אנשים שמקבלים את החיים כמו שהם, והם רגועים, ולא חושבים על אולי נוסעים עם הוועד עובדים פעם בשנתיים לאילת, אבל לא עסוקים בנסיעות לחו"ל. והאם יש אנשים שבאמת לא יוצאים, לא נחים, לא מפרגנים לעצמם איזשהו מקום רגוע מדי פעם, והם אנשים מאוד עצבניים? כן. אז זה עוזר להירגע בחופשות במקום מנותק, בלי טלפונים עם חול לבן ומים כחולים?
אולי, אבל לפעמים זה עובד ולפעמים לא. אז מה נכון, דניאלה? בחייך, תספרי לנו כבר. ואני רק רוצה להסב את תשומת לבכם לכך שאם זה לפעמים עובד ולפעמים לא, כל הדברים שאנחנו נותנים, כל העצות שאנחנו נותנים לעצמנו ולאחרים מהניסיון שלנו, אז למעשה אנחנו עוסקים בהימורים כל חיינו. כל מה שאנחנו עושים מתוך הרגל או מתוך ניסיון, הוא בעצם ניסוי וטעייה, כי לפעמים זה מצליח ולפעמים לא. זה כמו הרולטה הזאת בתמונה. לפעמים זה ייפול על ה-29 שחור, כי אנחנו רצינו שזה ייפול שמה, ולפעמים זה ייפול על ה-9 אדום, אפילו שרצינו 29 שחור. ולפעמים לא נרצה בכלל שזה יעלה על 29 שחור, וזה יעלה על 29 שחור. כל ההרגלים שלנו והדברים שאנחנו חושבים שהם הסיבות לתוצאות בחיים שלנו, הם הימור. תחשבו על זה עוד קצת. אמרנו מה לא עובד כל הזמן, או לפעמים עובד ולפעמים לא, אז מה כן? יש סיבה עמוקה יותר לכל מה שקורה לנו, ומה שטוב בה זה שהיא תלויה רק בנו, וקוראים לה קרמה. ואפשר ללמוד את המנגנון של הקרמה הזאת, אפשר להבין וללמוד איך אנחנו מפעילים אותה, ואיך אנחנו יכולים לנהל אותה בצורה שאנחנו רוצים. וקרמה היא לא מילה גסה, היא לא מילה שמתייחסת למשהו מאוד רוחני. היא לא שנתי בנתי, היא לא מה שאתם חושבים קרמה, איזשהו גורל או איזשהו משהו אמורפי כזה ששייך לנזירים שעושים מדיטציה על ההרים. קרמה היא פשוט התוצאות, הפעולות, ההרגלים שקורים לנו בחיים. ואפשר לנהל אותה. אפשר לנהל את התוצאות בחיים שלנו כפי שאנחנו רוצים. ולהפסיק לעשות את מה שלא עובד. להפסיק לעשות את מה שעובד לפעמים ולפעמים לא. אז מה זה בכלל ניהול קרמי? כשמו כן הוא. ניהול קרמי זה לנהל את הקרמה שלנו, לנהל את התוצאות בחיים שלנו, לנהל את ההרגלים שלנו. זאת שיטה שניתן ללמוד אותה באמת. אנחנו עושים קורס של 1.5 ואפשר להבין את המנגנון, ואפשר לחיות את זה, שזה דרך אגב החלק היותר מורכב, זה לחיות את זה. כי ללמוד את זה בשכל אני מבטיחה לכם שאתם תבינו כשאני אסביר לכם. החלק הבאמת יותר מורכב הוא לאמץ את השיטה הזאת כדרך חיים, ולהוסיף אותה לכל שאר הדברים שאנחנו עושים. יש לנו כל מיני, למי שיש לו עסק, יש לו כל מיני שיטות ניהול ושיטות שיווק, ולמי שמנהל את המשפחה שלו אפילו, יש לו את השיטה שלו. ואני מלמדת שיטה שניתן להוסיף אותה לאותן שיטות, כי זאת שיטה שתמיד עובדת. ואל תאמינו לי, תבדקו, בואו לבדוק את זה, בואו ללמוד את זה, בואו לנסות את זה על חייכם. ואני חייבת להגיד פה איזושהי מילה על הבודה. בעצם הניהול הקרמי הוא אסטרטגיה של הבודה על החיים והעסקים. עכשיו אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל הבודה הוא היה אדם, הוא לא היה אל. הוא היה אדם, בין נסיך או בין מלך או בין לאדם שהיו לו באמת הרבה אדמות, והוא שלט על אזור נרחב בצפון הודו, והוא היה אדם, קראו לו סידהרתה גאוטמה. הוא פשוט באיזשהו שלב נטש את החיים האלה של הניהול ושל השלטון, והוא יצא לעולם ועבר איזשהו תהליך, הוא קורא לזה הערה, והוא הרגיש שהוא חייב ללמד אנשים איך להיפטר מהסבל בחייהם. וכשהוא הבין את זה הוא התחיל ללמד, הוא ישב מתחת לעץ, ואנשים התקבצו סביבו והוא לימד אותם, והוא סיפר להם את השיטה, איך אפשר להפחית את הסבל בחיים שלנו ובעולם הזה. והוא תמיד אמר לאנשים סביבו, הוא אמר להם, אל תיקחו את מה שאני אומר לכם כמובן מאליו. תשמעו ממני, תקשיבו לי ותנסו את זה בחיים שלכם. פשוט תנסו, אוקיי? אז אני אומרת לכם, אם הבודה אמר לא להאמין לו, אז לי בטח אל תאמינו, תבואו, תלמדו ותנסו בעצמכם. ובואו נדבר קצת על הקורס. למי זה מתאים? למי זה מתאים הקורס הזה? אז כששואלים את זה אותי, אני תמיד אומרת לכולם, לכל אדם באשר הוא. אבל אם אני ככה מנסה לפלח את האנשים שאני רואה שמגיעים לקורסים שלי, אז זה האנשים שיש להם עסק קטן או גדול,
כאלה שהעסק הוא הם בעצמם, או כאלה שמנהלים אנשים. מנהלים בארגונים, מי שיש לו עובדים, מאוד משמעותי שהוא יעשה את הקורס הזה. מי שמחפש שקט ושלווה, שזה בעצם כולנו, מי שרוצה להיות משמעותי בעולם שבו הוא חי, שזה יכול להיות רק המשפחה, או שזה הקהילה, או יותר בגדול בעולם, בסביבה ובמדינה, מאוד חשוב ללמוד את התורה הזאת, כי החלק של המשמעות בה הוא מאוד משמעותי. זה מצחיק אותי שאני משתמשת באותו שורש של פעולה. כן, זה משמעותי להיות משמעותי בעולם, על פי הניהול הקרמי. ומי שהראש שלו פתוח ומוכן לשמוע ולהיות פתוח לתפיסות שונות ממה שהוא מכיר. והלב, מי שליבו במקום הנכון. הרבה מהלימוד הזה הוא על התרחבות הלב, על הפתיחה של הלב שלנו למי שסביבנו. ככל שהלב שלנו נפתח יותר, כך אנחנו מסוגלים יותר לחיות ולנהל את החיים שלנו על פי השיטה הזאת. ומה יצא לכם מזה? אני דיברתי על עצמי. אני חושבת שהשיטה הזאת והדרך הזאת הביאה לתוצאות יוצאות דופן בחיים שלי. והיא תביא לתוצאות יוצאות דופן גם בחייכם. אם זה בעסקים שלכם, אם זה בעבודה, אם זה במשפחה, אם זה בכסף, ואם זה בלב שלכם. דיברנו על כעס, על מתח, ירידה משמעותית במפלס. פחות אנחנו מאשימים כשאנחנו לומדים את התורה הזאת. אנחנו פחות מאשימים, אנחנו פחות אשמים. אנחנו פחות כועסים. אנחנו קצת יותר נינוחים. אני קוראת לזה עלייה חדה, אבל כל אחד חווה את זה בצורה אחרת. את העלייה, ולו בקצת, ולו בשלב אחד בסקאלה, ברמת הנינוחות והרוגע. כשאנחנו עוסקים בניהול קרמי, מערכות היחסים שלנו משתפרות, ואנחנו נהיים אנשים יותר טובים. עבורי הסעיף האחרון הוא הכי חשוב. אני שואפת להיות אדם טוב יותר, לאהובים שלי ולכל מי שסביבי. אז יוצא מזה את כל הדברים האלה. ועל מנת להבין באמת מה הסיבה האמיתית ואיך אנחנו משפרים את חיינו בצורות שבעליהם דיברתי, אז אנחנו נפגשים ליומיים וחצי מרוכזים. אנחנו מתחילים בחמישי בבוקר, ב9 בבוקר, עד 4. אנחנו ממשיכים ביום שישי, מ9 עד 2, וביום ראשון בערב 3 שעות, מ6 עד 9, ומצטרפים למי שרוצה אחר כך, למפגשי המשך שהם אחת לחודש, והם ללא תשלום. המפגשי המשך, ממה שאני שמה לב גם על עצמי וגם על התלמידים שלי, שמאוד מאוד חשובים, כי השיטה מאוד קל ללמוד אותה בראש, וכמו שאמרתי, קשה ליישם אותה בחיים שלנו. והמפגשים האלה הם עוזרים לנו להישאר בדרך חיים הזאת, או להחזיר אותנו כל פעם לחשוב עליה מחדש. וחוץ מזה שזה מפגש מאוד מעניין, ותמיד יש חומרים חדשים ודברים מעניינים שאני מלמדת. אז אנחנו באמת נבלה יומיים נפלאים ביחד. אנחנו נעשה תמיד בתחילת כל יום או בתחילת שיעור איזושהי מדיטציה או ישיבה שקטה להתרכז ולהתפקס ולהרגיע את העולם שבחוץ שמשפיע עלינו על הראש. אנחנו נשמע אותי מדברת. אני אדבר, אני אצחק, אני אלמד, אני אשאל אתכם המון שאלות. ואנחנו נדבר ונתווכח. איך שאתם תתווכחו איתי. כי אני אומרת דברים שמקוממים לפעמים. זה כל כך אנחנו לא רגילים. אז מתווכחים וזה מעולה. אני שמחה שמתווכחים איתי. אנחנו נתרגל את כל מה שנלמד, ואנחנו נשתף אחד את השני. מי שירצה כמובן. יהיה לנו הפסקות קפה, ויהיה לנו גם ארוחת צהריים ביום חמישי. בקיצור, יהיה כיף. אז במסגרת הקורס, אנחנו באמת נבין מה הסיבה האמיתית ואיך זה עובד, איך הקרמה עובדת. כל משתתף יקבל עותק של רב המחר העולמי, שעליו מבוססים החומרים שאני מלמדת, וזה להב היהלום. למי שעוד לא קרא, יש לו הזדמנות לקבל את הספר. זה ספר ניהול רב מחר עולמי, תורגם לעשרות שפות ברחבי העולם. כתב אותו גשר מייקל רוץ', שעליו אני אדבר המון בקורס. הוא איש מעורר השראה, אמריקאי,
שכתב את הספר הזה על ההתנסות שלו, על איך הוא לקח את המנגנון של הקרמה ושם אותו על החברה שבה הוא עבד, ומה קרה לחברה הזאת. המחיר של הקורס כולל גם פגישת ייעוץ איתי. אני גם, כמו שאמרתי, אני מאמנת אישית, ואני גם מלמדת ניהול קרמי, אז אני יכולה בפגישה הזאת להתמקד בעניינים האישיים של כל אחד ואחד שיבחר לבוא להיפגש איתי, והפגישה הזאת היא בחינם. כמו כן תקבלו גם חוברת של כללים אתיים, מין עשרת דיברות כזאת, שאנחנו מתייחסים אליה בניהול הקרמי, שאתם יכולים לבחור ממנה מה אתם רוצים לעשות או לא לעשות. וקצת ככה עדויות מתלמידים שלי, למשל חן, שהיא גם חברה מבטן ולידה כמעט, אין לנו את אותם אמהות ואותם אבות, אבל אנחנו נולדנו באותו קיבוץ ואנחנו חברות כבר, לא נעים לי להגיד, 49 שנים. באמת חן חוותה טיול מאוד מאוד מרגש ומשמעותי לחייה בהודו. ואחרי הרבה שנים היא הגיעה לקורס שלי והרגישה שהיא שמה שוב. ועם זאת היא מצאה שהשיטה היא מאוד מאוד מעשית, והיא מיישמת אותה במשפחה שלה ובעבודה שלה. היא מנהלת מעבדה במרכז הרפואי בצפת, בבית ספר לרפואה, וזה נראה כאילו עולם אחר לגמרי, אבל גם שם ניתן ליישם את העקרונות האלה. דלי, שהיא שכנה שלי ביפתח, שהיא גם כן הגיעה לקורס הזה באמת מתוך סקרנות, ורבים האנשים שמגיעים מתוך סקרנות להבין איך זה שהתפיסה המזרחית, מה שאנחנו תמיד מייחסים לשנטי בנטי ולסטלנים בהודו, איך זה מתחבר עם העולם שלנו, עם העולם המעשי המערבי שלנו. וזה באמת מאוד מסקרן, אבל זה עובד. החיבור הוא אפשרי, כמו שטלי אומרת. קרמה היא פעולה, היא עשייה, היא תוצאה, והיא מאוד מאוד אפקטיבית ויצירתית. היא פותחת מאוד את הראש. אז כמובן שאתם רוצים לשמוע עוד, זאת בכלל לא שאלה. הקורס נפתח ב-14 באפריל 2016, ואני מזמינה אתכם להירשם. תודה שהייתם איתי, תודה שהקשבתם, ואני מברכת אתכם ביום נפלא.